אז אני רוצה להמליץ על ההרפאיה של הצבת גבולות. הרפאיה משנת חיים, משנת תודעה, נותנת אישור למי שאני ומה שאני, להגיד לו ועדיין להיות אהובה, להגיד לו ועדיין להיות אוהבת, לאשר את עצמי, לא לקחת אחריות על טעויות של אחרים או רגשות של אחרים. כל פעם שמגיעה לי סיטואציה אני ישר הולכת לשמוע אותה ולהתחזק, ממליצה בחום, אין הרחבה בעולם.